טוב, אז מה קורה חברים? פה רון, אני משחק פה בקונטר בלוק, וגם לפני שנתחיל את הסרט, לא לשכוח, אל תשכחו ללחוץ פה, להירשם כמנוי ולהפעיל את הפעמון. ויאללה, בואו נתחיל לשחק. וגם לפני שאנחנו מתחילים, תראו איזה סכין יצא לי, ותראו איך זה יוצא. שמעו את הקול הזה. תראו איזה סכין. נכון, יפה. סליחה על הסרט הקצר. סליחה באמת שאני לא עשיתי הרבה סרטונים. תראו איזה סכין יפה, אני מת עליו. טוב, שמעו את הקול הזה. מה זה מפחיד אותי. סליחה על הסרט הקצר, ויאללה ביי חברים. וגם לא לשכוח להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ויאללה ביי חברים.